עלה למחצית השנייה, גם באחוזי קליעה וגם ביכולת של ג'ני סימס, ואם אכן פצועה או שלא. אז ראשון לציון אכן עם סימס, בלוק, ציפל, רווח וכהן בצד השני. רמלה עם ברון, דאגלס, דנג'רפיל, קאנון והרסלר. כן, אבל הרסלר עשתה חיתוך מאוד טוב וקיבלה כדור מצוין. הייתה צריכה לקחת אותו גב לסל. אבל איזה מהלך של ג'ני סימס. והנה ג'ני סימס חזרה אלינו ובגדול. עם, אתה רואה שהיא מושכת קצת רגל? כן. או שזאת, היא מושכת רגל, נכון? כן, כן, היא מושכת רגל, נראה שלא נוח לה. כן. בינתיים אפשר ליהנות עוד פעם מהמהלך הזה של סימס. איך היא נכנסת בין דאגלס להרסלר. סיימת עם הנקודות. 10 נקודות עד עכשיו. היא תעמוד על הקו. רוצים... שחקנית שכיף לראות אותה על המגרש, באמת all around player, יכולה גם להעיף כדורים מבחוץ, מאוד בקלות, היא עומדת 3 מטר מהשלוש, ומרימה קליעה בקלילות, יודעת ללכת ימין שמאל, חצי מרחק, גב לסל, באמת מאוד מאוד ורסטילית ומאוד כיף להתחבר, והיא גם משפיעה על הצורת משחק של כל שאר הבנות, ברגע שהיא דומיננטית ויודעת לחדור וגם להוציא את המסירה, מאוד קשה לעצור אותה ואת השחקניות האחרות. באמת אנחנו מחכים שתקנו כאן את לוח התוצאות עם העבירות. והנה, עכשיו תוקן. עבירה לחובתה של ברון. סימס. 3 נקודות במהלך הזה. ודנג'רפילד היא זאת שתנהל את ההתקפה בצד של רמלה. אנחנו רואים ששירה בחרה לעלות עם קאנון למרות השלוש עבירות שיש לה, והיא תצטרך לשמור על עצמה, כי אם היא תקבל עבירה מהירה, עבירה רביעית, היא תהיה בבעיה. זאת שיש לנו כאן עבירה של רווח. שירה שואלת... הופה, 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 הופה. כמעט הלכה לנו עמדת שידור. ואנחנו חיים ואנחנו בסדר, והעיקר שסימס בסדר. מיד הייתי עומדת לאופנסיב, הייתי מקבלת אופנסיב ראשון בחיים שלי. הנה דנג'רפילד. קבלת את הכדור. מנסים להוציא דאגלס לקליעה. אין לה עוד הרבה זמן, עוד 3 שניות דאגלס. שוב, עבירה של רווח. זה חוסר ניסיון, לעשות פאול בשתי שניות לסוף ההתקפה, במצב שהיא לא טוב, במצב של קליעה, זה חוסר ניסיון. איזה ורז לא מרוצה ממש. הוא מסביר, בינתיים הוא מסביר, הוא לא כועס. כשהוא כועס אנחנו נראה את זה, אסתר, בינתיים עם הנקודות. אנחנו נשמע, אנחנו נשמע. לא בטוח שנראה, אבל אנחנו נשמע. כהן, עוד מסירה לרווח, אולי תחזיר בהתקפה. את הנקודות. קאנון על הריבאונד לכימונה של דנג'רפילד. עשה כל הדרך לבד. ולחוצה, בינתיים הנה התקפה בצד השני. קצת תקועות, סימס. מה של רווח. כהן, נסת עד הסוף. רצתה גם לשחות את העבירה, שופטים פחות האמינו בזה. לא, אסלר ממש נמנעה ממנה, היא שלחה יד ואמרה לא, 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 אני לא עושה פאול סל עכשיו. את כהן זה לא שכנע באותו מהלך. הנה בינתיים כדור, עוד 14 שניות, כדור צהוב. קבי חיפה במשחק שלה קצת מתחילה לברוח, 61-53. טוב, רמת השרון בלי זרה, זה שהם החזיקו מעמד עד עכשיו בתוצאה צמודה זה מפתיע. כן, כן. כמה מלחמת בפנים. זה מוב שעובדים עם שחקניות גבוהות ושחקנים גבוהים אין סוף פעמים, ה-up and under הזה, הפייק ימין, פייק שמאל ועבודה של רגל ציר, זו תנועה שהיא לא פשוטה. עשתה את זה יוצא מהכלל. גם בלוק נראית מאוד עייפה. אמר את זה, עד שכהן נכנס לפנימה. פעם זה לא הולך לה.
זה מרגיש שברבע הזה הפועל ראשון לציון קצת שינו גישה, יותר לשחק פנימה, פחות את הזריקות שהתרגלנו במחצית הראשונה. והנה, חוקות בצד השני, שלוש נקודות. קריסטי, סליחה, קורטני דאגלס, סימס, מחזירה ישר. לא מבזבז את זמן. כן, לא מבזבז את זמן. דנג'ר פילד. כבר הקצב גבוה בינתיים בתחילת הרבע השלישי. שוב זו דאגלס, גם סל, גם עבירה של עדן ציפל. מה שמעניין עם דאגלס זה שהיא עשתה את הפריצה שלה דווקא מהפציעה של גילי אייזנר. ובאמת לקחה את ההזדמנות בשתי ידיים והפכה להיות שחקנית מאוד משמעותית עם חצי מרחק, קליעה מחצי מרחק מצוינת עם הדריבל ג'אמפשוט הזה ומקנחת גם בעונשין בצורה טובה. כן. קארש. סימס. איזה כמקום שלה. עוד מסירה, עוד אחת. ציפל מהפינה. אין לה. אין לכהן את הריבאונד, אבל לברון דווקא כן. ראינו פה עזרה מצוינת של אסלר על הסבסוב הזה שעשתה ג'יני סימס, שהלצה אותה לשחרר את הכדור למסירה. הנה פעם אסלר לא הצליחה להשתלט על הכדור. שוב תהיה סימס, 11 עיבודים לעומת 4 בלבד של ראשון לציון. זה גם עיגודים שלא מחויבים המציאות, זה לא איזה עכשיו מצב שאתה יודע, לחץ אדיר שגורם לך לאבד כדור. שוב מהפינה, הפעם זאת קארש, ונעילה קארש לשנייה שלה, 6 נקודות עד עכשיו. וראשון לציון שומרת על טווח סביר, אבל דייג'ר פילד עונה לה ישר. שלושה בצד אחד, הקבוצה ישר עונה בצד השני. שוב אנחנו חוזרים לקצב המשחק המהיר עם עיבודי כדור, משחק מפוזר. תראי את המסירה של סימס, כמעט עלה בעיבוד, בלוק בינתיים לכהן, נמצאת לבד, יש את הנקודות. טיים ראשון לציון באזור ה-10 הפרש, כאן שדנג'ר פילד צריך להיעזר בקאנון שמקבל את הכדור בפנים. מהלך יפהפה, הרסלר עם האסיסט. זה משחק של הטריינגל, דג'ון פילד לוקחת את הכדור לחצי פינה, איי לא, יוצא מהכלל. הדורסל פשוט וחכם. סיני דאגלס בינתיים עם עבירה שנייה. ברון תנוח, חנון תיכנס במקומה. ציפל, נצטה לקרש. סימס, טבלטה, פעם זה לא עובד, בלוק, שוב שלושה, פעם זה נכנס, עדן ציפל, שלושה ראשונה שלה, 7 נקודות עד עכשיו, 4 ריבאונדים, כולם בהתקפה אגב. אתה יכול להגיד לי מה אחוזי קליעה של ראשון בחצי השני, ברבע השלישי? לא, ברבע השלישי עדיין לי את הנתונים הללו. אולי הסטטיסטיקאי שלנו ייתן לנו? אז הנה יש לנו ראשון לציון 6-10 ו-6-8 לאליצור רמלה. אז הסטטיסטיקה מתאזנת. כן. ברבע הזה לגמרי, הקליעות יותר נכנסות. לרמלה עם רבע שני מצוין. עוד זה עם מובילה. דאגלס שוב ניסתה לסחוט את העבירה. פעם זה לא עבד לה, והכדור יצא החוצה. מפה היה נראה שהיה פאול, אבל לא סגורה על זה. אבל שירה בבטוחה שהיה פאול. כן. הנה סימס נכנסת פנימה וצועדת. הנה שלום חוזרת בינתיים. קומה של הרסלר. ליצור רמלה רוצות לסיים את העונה הזאת בטעם מתוק. הותחו בשלב שמינית הגמר גם ביורוקאפ מול יריבה מבלגיה, יריבה שהייתה נחותה ממנה על הנייר. אצלכן להגיע כאן לשלבי, היא תהיה כבר בחצי גמר הפלי אוף, אבל אפילו האליפות זה גם המקום הרביעי.
זה ליצור עמלה, זה מועדון ש רודף תארים תמיד. כן, אין ספק שזה לא לשם הם מכוונים לסיים מקום רביעי, אבל סך הכל באופן שהעונה הזאת התפתחה ברמלה, זה הישג מבחינתם, כמה שזה מוזר להגיד את זה. היו מקום כבר שביעי עם סכנה להיכנס לפלי אוף, ועשו ככה שינוי. ים חנון בינתיים לא מצליחה, סימס כמעט מאבדת. חדירה טובה של חנון, עשתה אפת הטיית מסירה. אתה צריך קצת לסיים את זה אחרת, אבל סך הכל החלטה טובה. סימס עם עיבוד נוסף. שים לב שקאנון עדיין, עדיין שומרת על השלושה פאולים, לא עשתה שום עבירה ברבע הזה. זה לא נראה שרישם גם ניסו להוציא ממנה את העבירה. לא ניסו להוציא ממנה ועושה חיתוך מצוין, מבקשת יפה את הכדור, קיבלה לה עמדה נכונה ביד, ומסיימת את זה כמו שצריך. כן, עם 12 נקודות ושישה ריבאונדים, סנצ'ס סימס משגרת, שיגור לא צולח, דנג'ר פילד. עם הכדור. פסת מי שתעזור לה. את חנון. מעניין שגרדית חוסמת לגרדית, כן? בפיק אנד רול. הנה, שוב דאגלס. אין לה קאנון תוך הצבע. לא מצליחה וגם נגמר לה השעון. סימס טסה. מתבלת כדור נוסף. פאול טוב, למרות שזה פאול שלישי של נופר שלום, אבל זה פאול טוב, זה פאול שאומר, את לא הולכת עד הצבע. זה מראה על אגרסיביות וזה אמירה. סימס להיות מאוד עייפה, מי תוציא את הכדור. סוחבת את הרגל. ונזכיר ביום שני מתחילה סדרת חצי הגמר, זה לא פשוט בכלל. כן, וזאת דילמה, כי הקבוצה הזאת כבר שיחקה משחק השבוע, וכבר הם עם הפנים קדימה, וזה דילמה מבחינת זיו ארז, האם לשמור עליה ולהשאיר אותה קצת יותר פרש לקראת החצי גמר, או לנצח את המשחק הזה ולסיים את הליגה במקום הראשון, ויהיה מעניין לראות עד כמה הוא ימשוך עד הקצה עם ג'ני סימס. בינתיים עוד זריקה לא נכנסת, חנון, אין לה זמן. עוד הנגמר, רגע. שזה נגע בטבעת, ולכן אני אפס את השעון. ובוא נראה. לא, לא נגע. זה לא המהלך הזה, או שכן. זה כן המהלך הזה. הנה, בוא נראה אותו שוב. לא נגע בטבעת. לא נגע בטבעת. כן, המהלך היה בסדר, מעניין אבל מה שאתם החליטו. השופטים טוענים שזה כן נגע בטבעת. מוזר. ולכן זה מה שגיא שמואל יראה. למה הם לא באים לראות בטלוויזיה? אין להם מוניטור וליגת העל לנשים. לכן הם לא הגיעו. שלום מתמקמת לה. שוב מורידת הזמן. תופסת עמדה קאנון. הנה, אבל ברון מנסה לבד, זה הולך החוצה. כהן, והנה, אף אחת למטה. נקודות כלילות של עדן ציפל. מה שנקרא הציפור. כן. יפה מאוד הפיק אנד רול הזה. עובד מצוין לרמלה, הפיק אנד רול. צריכות לשחק אותו הרבה יותר. אבל מפתיע שקאנון לא, שזה הלך החוצה. פלוק בצד השני, יכולה להציג כאן ריצונת. אבל הנה גם אחרונה בכדור וזה יצא החוצה. ריצונת זה יפה. כן? או ריצה גדולה, משהו להתחיל לצמצם. אוקיי, אהבתי. הנה קאנון יוצאת הרסלר, נכנסת במקומה, גם צריכה לנוח. על מה הוא נתן לו טיימאוט? טכני? טכנית לזיו ארז. אני לא יודעת על מה הוא נתן לו. זה המשחק הכי רגוע שראיתי אותו בעשור האחרון. והנה, הספיק לקבל טכנית גם ברוגע הזה. ברון עומדת על הקו. הבקעה הראשונה שלה הולכת החוצה. אומרים בול דונט לי. אני לא יודע במקרה הזה.
אבל נראה מאוד עצבני ברגע זה. סיום הרבע השלישי בין מכבי חיפה לרמת השרון, 78-65 למכבי חיפה. זה הופך את המשחק הזה לעוד יותר משמעותי עבור ראשון לציון, אם היא רוצה לסיים במקום הראשון. הכדור היה בחוץ, נגיעה של אטינגר. ב-12 שניות, התקפה. למרות שהמשטח מחליק כאן. הם מגיעים לנקות כאן את הפרקט. תהיה כאן פציעה חס וחלילה של אחת מהשחקניות. ראית שהוא רץ כמו הספרינטים שהשחקניות עושות, הוא בקצב. כן, זה חשוב. עוד שזה פעם ראשונה שלו בינתיים במשחק. הוא מוכן, הוא מוכן, הוא חם על הקווים. כן. טוב, זה נותן עוד דקה ככה התאוששות לשחקניות, להמשיך לדחוף לקצב גבוה את המשחק. תפיסת עמדה מצוינת של אסלר. אסלר מסתובבת. שלום על הריבאונד. עשה בכל הכוח, זה לא עובד. פעם יוצאת החוצה. ברון. עוד מסירה. דאגלס. זה הולך החוצה. ועוד ריבאונד התקפה. זיו ארז, הפעם באמת עצבני. כבר נכנס את הפרקט. יודע מה, ויש לו סיבה טובה להיות עצבני. יש לו סיבה טובה, אבל זה הולך החוצה והכדור של אליצור. רמלה. זה ארבעה פוזשנים בהתקפה אחת. וואו. לא יודע את נפשו מרוב הצבים על מה שהלך כאן במהלך הזה. אתה מבצע חילוף. זה את ספר 11. בכורה על הפרקט לרוני גופר. הנה הם רצות פחות מדקה לסיום הרבע השלישי. אין נקודות. הרסלר טס על הצד השני. ברון. מה תעשה כאן ברון? עם שלום. דאגלס. מורידות כמה שאפשר מהשעון. ברון, כל הדרך, אין לה את הנקודות. פוזשן אחרון, ציפל קצת תקועה. נראה את זה לכהן. נראה לי שזיו ארז רוצה שהם יורידו מהזמן כמה שאפשר. יש להם פאול לתת לרמלה. נראה אם הם יתנו אותו, מסתערות, גופר לבד. זה הולך החוצה. לא יזרקו. כן, אבל הרבה מזל. יכלו לתת פה פאול ולא לתת לראשון בכלל להרים את הקליעה, אלא לעצור את השעון עם 2-3 שניות. והרבה מזל הם לא קיבלו סל בהתקפה הזאת. אז 53-44, זה סיומו של הרבע השלישי. ראשון לציון נמצאת בעניינים, אבל צריכות להתחיל לרוץ אם הן רוצות את המקום הראשון. ולחזור לפה בעוד שבוע גם, למשחק מספר 2. כן, קודם כל, הם לא בקצב קליעה שלהם. זו קבוצה שקולעת בממוצע 83 נקודות. הם עומדים עכשיו על 44. קשה להאמין שהם יקלו 40 נקודות ברבע הזה. הם לא נראות באנרגיות שלהם, משהו שם קצת כבוי. אבל המשחק עדיין פתוח, אתה יודע, עדיין פתוח. בטח במצב של אפשרות לנצח. אם הם קצת יהיו יותר מרוכזות, ויעלו את אחוזי הקליעה ל3. אני רוצה לדבר איתך על נתון שמאוד בולט. 42 ריבאונדים של אליצור רמלה לעומת 27 של ראשון לציון. זה מאוד משמעותי, בייחוד שאנחנו רואים בהתקפה 12 ריבאונדים, ובכלל ראינו לקראת סוף הרבע השלישי את השליטה הלא טובה של ראשון לציון, וזיו ארז מתעצבן ובצדק. כן, אנחנו ראינו שבמחצית הראשונה ראשון לקחו 7 אופנסיב ריבאונד, וברבע הזה אופנסיב ריבאונד אחד בלבד. זה מראה על אגרסיביות. ותראי מה היה קורה, הם היו מנצלים את ההזדמנות השנייה לצור רמלה. הם לא ניצלו את זה. נכון. להבדיל מראשון שהתחילו את המשחק בצורה טובה וניצלו באמת את ההזדמנות השנייה שלהם.
רמלה יכלה לסיים את הרבע הזה ביתרון הרבה יותר משמעותי, ובואו נקווה בשבילם שהם לא יצטערו על זה. כן, אז מחכה לנו רבע רביעי מאוד מרתק אצל אשדוד, ברון, דאגלס, דנג'רפילד, קאנון והרסלר, מי שפתחו את המשחק, בצד השני אטינגר, סימס, בלוק, ציפל וכהן. סימס. שתי הקבוצות חוזרות חזרה באישית, פיק אנד רול, סייד פיק אנד רול. סימס נכנסת את כל הדרך. כן, מאוד בקלות, בקלות. היא הולכת בעיקר ימינה בחדירה, צריכים לדחוף אותה שמאלה, לאתגר אותה, וגם להביא את העזרה, לא לתת לה להגיע בכדרוב החצי לצבע. 16 נקודות יש לג'ני סימס. תראה איך שהיא פצועה, היא סוחבת רגל. כן, 1-9 מחוץ לקשת. דאגלס מנתן לא תרים זריקה, 3 שניות. הרסלר עם עוד מסירה. גם הלך הזמן, היא לא שמה לב לשעון. סימס, כל הדרך, איזה מסירה של ג'ני סימס. לכיוונה של ציפל. ציפל עם 11 נקודות כבר, ורק 5. כן, אמרנו שהמשחק עדיין פתוח לגמרי, אנחנו רואים את 10 תופסת עמדה, זו שחקנית שהגיעה במהלך השנה, התחילה בכלל את השנה בטורקיה, שיחקה שם 16 דקות בממוצע למשחק, הייתה שחקנית ספסל, ובא... סימות מסירה, זה הולך החוצה. ושירה הפכה אותה לשחקנית חמישייה ושחקנית משפיעה, באמת, מקבלות, נותנות שלשה במעבר, והקצב הגבוה נשמר פה במשחק. גם שירה באה לקחת פסק זמן וביטלה אותו בזמן השלשה הזאת, אבל כהן גם מרגיעה בצד שלה, עוד שתי נקודות. הנה דנג'ר פילד. משחק מצוין שלה עד כה. יפה מאוד, יפה מאוד. לבד. כהן לפחות מתנחמת בכך שהכדור הלך החוצה. אבל הרסלר תשוב אל הקו בינתיים 3-4. אנחנו רואים את המשחק בשביל הזה. בשביל כהן עבירה רביעית. אנחנו רואים פה עכשיו בשידור החוזר איך ברון מקבלת לכאורה פלר חסימה של גבוהה, והסלר מזהה את החלקיק שנייה הזה ועושה חיתוך לתוך הצבע ביופי של טיימינג במסירה. עברה רביעית, ובינתיים היא נשארת על הפרקט. החלטה מעניינת של זיו ארז. הנה הרסלר. תעלה לזריקה הראשונה שלה, נכנסת פנימה. הנה הרסלר. כשנייה. בלוק ישר נותנת את המסירה לסימס. אנחנו מזכירים שהסלר היא שוודית, היא בוסמנית. בהרבה שנים לא שיחקו פה בוסמניות בליגה הסדירה, רק באירופה. סימס בינתיים, איכשהו לוקחת את הכדור של כהן, וזה הזמן של ג'ני סימס להתעורר, אבל אולי צריכה לעורר עוד חברות שלה, כמו בלוק. שמאז לא ראינו אותה בכלל ברבע השלישי. הנה קנון, תפסת עמדה בצבע, אבל שמירה מצוינת. שוב היא מנסה, סוחטת את העבירה. עבירה של סימס כנראה. קנון משחקת באינדיאנה, שחקנית מנוסה, מאוד מאוד מחויבת למועדון. שיחקה ברמת השרון. בת זוג שלה בארצות הברית, ילדה, והיא פה, זה לא פשוט, אבל היא כל כולה בתוך רמלה ועם רמלה. ויודעת לשמור על עצמה כבר למעלה מ-12 דקות, עם 3 פאולים ומאוד מאוד אקטיבית בהתקפה. זה מאוד מרשים. סימס. אני אכנס פנימה עם ההקפצה כאן. ג'ני סימס. 18 נקודות, והיו כבר ה-20 נקודות שלה, נראית נפלא עד כה. הרסלר, הולך החוצה. כדור יהיה אדום, רשלצי. זריקה טובה של הרסלר, יש לה את היכולת
לקלוע גם מבחוץ, גם לעשות את התנועה לכיוון הטבעת, גם גב לסל. שחקנית נחמדה מאוד. הנה סימס עם הכדור לאטינגר. אם לא ראינו ממנה איזו פעולה כלשהי כל כך, אולי עכשיו. על השלושה של אטינגר נכנסת, בזמן שבלוק עושה עבירת תוקף. והשנייה שלה. בלוק לא במשחק, עם 9 נקודות כבר מהרבע השני, לא משפיעה, לא בהגנה ולא בהתקפה. אם ראשון רוצה לשמור על המקום הראשון, היא צריכה להתעורר. סירה יפה מאוד, ארסטר נחסמת. קאנון נמצאת שם. כן, ברון בפיק אנד רול, הייתה לבד לגמרי, אבל היא ראתה שחקנית שבמצב יותר טוב משלה, והיא ויתרה על הזריקה. נפסיץ בינתיים מורידה זמן. איזה סלימה בכל הכוח סוחטת את העבירה. נופלת אל הפרקט. היא לוקחת על עצמה את הרבע הזה. מה שנקרא one woman show. כן. אבל אנחנו רואים שהיא הרבה מכדררת ימינה ועושה את הסבסוב הזה. ברגע שהיא עוצרת את הכדרור ומתחילה את התנועה של הסבסוב, היא צריכה כבר שמה לפגוש עוד שחקנית ולא לאפשר לה להמשיך את התנועה הזאת עד הסוף. החמישית של סוחקת עם 20 נקודות ושש ריבאונדים. דיברנו על ממוצע של 8 עבירות למשחק שהיא סוחטת, אז היא בדרך לשם. כן, וגם בממוצע נקודות, 27.5, אז גם היא בדרך לשם. עם חצי רגל. כן, לגמרי עם חצי רגל, שלוש. אבל שתי ידיים, ושתי ידיים טובות. כן, הידיים שלה מעולות גם הערב. שוב פעם פיק אנד רול עם ברון, עם אסלר, סליחה, ואופנסיב ריבאונד של קאנון. צריכה להעלות את זה. פחות פלוק מנות... בלוק עכשיו בהגנה, לפחות זה נראה טוב. סימס ניפה את ציפל לצד השני. ציפל מתחת לסל. יש לה את הנקודות. וזה 4 הפרש בלבד. עדן ציפל עם 13 נקודות כבר. אנחנו רואים את ציפל שיודעת לרוץ בטיימינג הנכון. להתקפה, מקבל את הכדורים ממש כמעט בתוך הצבע. גם כאן, איך היא מקפיצה את ברון. ומשחקת עם הרגל ציר, באמת טכניקה יוצאת מהכלל. והמסירות של סימס, גם זה מאוד מרשים. יש לה כבר 4 אסיסטים במשחק. ואני לא חושב שזיו ארז יכול להרשות לה לנוח, שאנחנו עוד 5 דקות ו-42 שניות לסיום המשחק. הוא חייב אותה, והנה 14-9, והאחוזים של ראשון לציון, 6-8 לעומת 2-7. ליצור רמלה חייבת לחפש פתרונות. ורמלה מגיעה להרבה מצבים של זריקה ממש קרובה לטבעת, רק לא מצליחים לסיים בצורה טובה. הבטחנו משחק צמוד, קיבלנו משחק צמוד. כן, כיאלה, סיום עונה סדירה. אם חשבנו לרגע שראשון ככה נרדמו, אז הנה, אז לא. אנחנו מחכים בינתיים שהילד יהיה תופף. שיתים קצת רעש ועידוד לשחקניות. לא חלש עובד על הטוף. אנחנו עם אליצור עמלה, עם שלום. ברון, דאגלס, דנג'רפילד וקאנון. מה קורה בחיפה? מה קורה בחיפה? 87-79. אנחנו מתקרבים לסיום המשחק שם. דנג'רפילד. גם אותה אנחנו פחות מרגישים במחצית השנייה. צעדים. כן, החלטה לא טובה של קאנון. היא הייתה כבר בצד ימין של הסל לבד לגמרי, עשתה את הסבסוב הזה, הלכה על העזרה, מה שגרם לה לעשות צעדים. ושוב אנחנו רואים את רמלה מצליחות לדחוף את הכדור פנימה, אבל לא מסיימות בשתי נקודות. סימס עכשיו כמעט גם הורידה את שיר העליון. שממש קופצת על הרגל. אבל טס על ההגנה, המחויבות של ג'ני סימס זה משהו שמעורר השראה במשחק הזה. זה שחקנית ווינרית, היא לא מוותרת, עד הדקה האחרונה, היא מבינה את המשמעות,
הנה עוד החטף. שהיא בהתקפה היא פחות מושכת רגל. כן, כן, לא. לא, גם בהגנה, בשנייה שהיא ראתה שהיא צריכה לטוס, היא טסה. כן. הנה אטינגר. כהן. עוד 8 שניות על שעון ההתקפה. שירה צועקת פוש בפיק אנד רול, זה אומר שהשחקנית ששומרת על זאת עם הכדור. זריקה קשה מאוד, זה הולך החוצה. צריכה ללכת מתחת לחסימה. דנג'רפילד כמעט עצרה. לא החליטה מה שמה היא רוצה. מתחילות מההתחלה. קאנון. נותנת לברון, לא מרימה את הזריקה, נכנסת לימה. אטינגר, אימא, חסימה. הם רוצות את העבירה אבל לא מקבלות, בזמן שכהן כבר בצד השני. כהן עם ציפל. שוב אטינגר. סימס. פחות מ5 שניות, מרימות השלשה. דרך החוצה, כהן על הריבאונד. גם זה בחוץ, שוב כהן. יש סל, יש גם עבירה, ואנחנו כאן ב... אחלה של דרמה על המקום הראשון. כן, לגמרי. עוד פעם האופנסיב ריבאונד של ראשון שהולכת חזק לכדור. רמלה קצת נרדמה, בלוק יורדת לנוח. אז כאן נשאר עוד 3 דקות ו-45 שניות, שכהן עם הדאבל דאבל, 10 נקודות ו-10 ריבאונדים. זה הולך החוצה. והזריקות האלה יכולות להיות מאוד חשובות. 5 מ-10 לראשון לציון מקו העונשין. לא נתון מחמיא במיוחד. כן, זה יכול להיות גם ההבדל בתוצאה בסוף, בין הפסד לניצחון. הנה דנג'ר פילד. יש לו עוד 3 שניות. דאגלס. יש לה את הנקודות. זריקה קשה וסופר חשובה. ועוד קורטני דאגלס עם 13 נקודות כבר. ציפל, כהן, סימס, יורה, זה הולך החוצה. בישל. רגע, דיון שם בין השופטים. עם גיא שמואלי. כדור של הפועל ראשון לציון. עוד 14 שניות. סימס, נכת כל הדרך, ציפל, אין לה את הנקודות, פלוק, יש לה את הריבאונד, שלשה נוספת, גם זה הולך החוצה, ודנג'ר פילד טסה אל הכדור, ולוקחת את הריבאונד. דנג'ר פילד לבד, עשה את המסירה, כהן משאירה את הכדור בחיים, מהלך הגנתי מאוד טוב של כהן, סימס. כל הדרך, בא לו כולי עכשיו תשיג את הנקודות, לפחות תלך אל הקו. כן, אבל אהבתי את האגרסיביות של נופר, עשתה פאול, בלי סל, יוצא מהכלל, הוריד על הטייד, כמו שצריך. דרג'נפילד צריכה, הייתה שם בפיק אנד רול במעבר, לעצור לכלייה חצי מרחק, היא צריכה קצת יותר לקחת על עצמה בדקות האלה שנותרו לנו למשחק. בזמן הזה, עוד 37 שניות לסיום בין מכבי חיפה לרמת השרון. מכבי חיפה מובילה 92-85. מעבירות הזמן, מכבי חיפה אפשר לומר שניצחה את המשחק. לא באמת, אין שם עוד הרבה זמן לשחק. בלוק, גם היא בדרך לדאבל דאבל. זה לא כל כך רחוק משם. עם 11 נקודות ו9 ריבאונדים. ראינו שנופר שלום ירדה לספסל, מקריבה את העבירות שלה לטובת הקבוצה. הנה ארסלר לבד. עשה קצת התקפת לב לשיר העליון אם הכדור ייכנס או לא. אבל 5 הפרש. דנג'ר פילד, אסיסט 8 שלה. סימס. ראיית משחק שלה, רואה את החברות שלה, מקפלת בחזרה בתוך הצבע. גם 3 שחקניות עליה, זה לא משנה לה בכלל. והכל נראה קל. הכל נראה קל. וחלק מהמשחק, היא מוסרת, היא נותנת לחברות שלה לקחת חלק. לא כופה כל הזמן את המשחק עליה. אז 24 נקודות. אצלה דאגלס.
רואים שיש קצת בלבול בפיק אנד רול של רמלה, של ראשון בהגנה. ושוב זה הולך החוצה, אבל הריבונד, איפה הריבונד בהגנה? אבל דרך אולי חטיפות, ציפל, קחת את זה סימס. כדור יהיה אדום של ראשון לציון, שבינתיים יכולה לדעת שמכבי חיפה, כרגע במקום הראשון, מכבי חיפה ניצחה את המשחק שלה, אם התוצאה נשארת ככה, מכבי חיפה תארח את ליצור רמלה ביום שני, וראשון לציון תארח את אשדוד. לפי דעתך, לשירה יש עכשיו דילמה אם להפסיד את המשחק או לא? אם היא נצחה לנסוע לראשון או לחיפה? אני מקווה שלא במובן מסוים, אבל בטוח לכל מאמן יש את השיקולים שלו, את מי הוא מעדיף לפגוש לסדרה. מההיכרות שלי את שירה, שירה היא ווינר, היא רוצה לנצח, היא לא עוסקת בחישובים האלה, אסור לעסוק בחישובים האלה, כי תמיד זה בא כנגדך, צריך לנצח, ומה שאתה מקבל, לקבל באהבה ובברכה ומקצועיות. והנה עבירה תוקף בינתיים. אבל כנראה שזה לא ממש תלוי בשירה כרגע, כי הבנות שלה מקבלות החלטות לא נכונות וקצת מאבדות הראש בדקות האלה. והנה אנחנו נקודה במשחק, דקה לסוף, הכל פתוח והכל אפשרי. אנחנו נכנסים לדקה האחרונה, 67 אליצור רמלה, 66 הפועל ראשון לציון. מה יהיו סדרות חצי הגמר? כהן. זו מה שהליגה מספקת לנו, מתח עד הדקה האחרונה. בלוק, והנה ראשון לציון חוזרת להוביל. שיר העליון לוקחת את פסק הזמן, ובסוף צריך לנצח. אז אם חוזרות לעניינים, זה הזמן של הבנות של זיו ארז. בלוק הגיע בדיוק במאני טיים, מה שנקרא. היא קצת שמרה כוחות, נרדמה איזה רבע אחד, ובאמת קלה ארבע נקודות מאוד מאוד חשובות שיצרו את המהפך של רמלה, של רמת, של ראשון על רמלה. מה רמלה לדעתך צריכה לעשות עכשיו? מה שירה צריכה להגיד לשחקניות במהלך הבא לעשות? האם זה באמת להיכנס פנימה לנצל את קאנון והרסלר בפנים? את הפיק אנד רולים שראינו במהלך המחצית הראשונה? קודם כל היא צריכה התקפה מהירה. 2 for 1, יש לה 45 שניות, היא רוצה את הפוזיישן האחרון אצלה ביד, ולכן היא צריכה לייצר התקפה של 8-10 שניות. זה 1-2, פיק אנד רול עבד לה מצוין, מימין לשמאל, או לעצור לקליעה או לתת את המסירה, תלוי בתגובה של ההגנה, וכמובן לעשות סטופ בהגנה אחר כך. לראות איך מונעים את קבלת הכדור מג'ני סימס, כי היא בעצם המנוע של ראשון. אז הנה מאיפה מוצאים את הכדור. עכשיו מדברים על השריקות שהיו, ולמה שרקו אופנסיב. השריקות זה היסטוריה. כן, אנחנו... צריך להתרחז עכשיו פה במה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים סל. כן, אז ליצור רמלה עם ברון, דאגלס, דנג'רפילד, קאנון והרסלר, ראשון לציון עם אטינגר, סימס, בלוק, ציפל וכהן. דאגלס היא זאת שתנהל את ההתקפה, דנג'רפילד. מוצאים, מביאים את הרסלר בתנועה לפיק אנד רול. הנה דנג'רפילד חצי מרחק, אין לה, סימס על הריבאונד. מי אם לא ג'ני סימס. זריקה קשה קצת של דנג'ר פילד. בדריבל ג'אם שאת על שחקנית גבוהה ממנה. גם לאין עבירות לתת, לראשון לציון יש עוד עבירה אחת. והוא רוצה להרוג את השעון. יש הפרש של שאלה אם אין בינתיים לא מנסות להוציא עבירה. סימס לוקחת שלשה. זה הולך החוצה. כהן על הריבאונד. עוד שרמלה לא מנסה. זהו, המשחק נגמר. אז אנחנו ביום שני, אותו מפגש בגן החום, פועל ראשון לציון עם רבע אחרון, 24-14. מרשים מאוד, עוד מעט המאמנים יגיעו לנו לסכם את המשחק, אבל מהפך ברגע האחרון לימור, וזיו ארז יוצא עם ידו על העליונה. כן, אני חושבת שזה ניצחון שבאמת משקף את העונה של ראשון לציון. קבוצה צעירה, אנרגטית, עם אופי, עם יכולות וירטואליות טובות בהתקפה. בואו נראה מה יהיה בהמשך הדרך. אני בטוחה ששני המאמנים שמרו את השפנים לרגע האמת, לחצי גמר, ויהיה מעניין לראות מה כל אחד ישלוף
במשחק הראשון בסדרת הפלייאוף, בסדרת החצי גמר. כן, ראשון אליצור רמלה עם 19 עיבודים לעומת 9 בלבד של ראשון לציון. הפתעה, ראינו כבר את רמלה מובילה במשחק הזה אחרי התחלה של ראשון לציון, אבל בסוף צריך לדעת מתי לחזור ברגעים האחרונים. וג'ני סימס עם עוד הופעה אדירה, 24 נקודות, 8 ריבאונדים, 5 אסיסטים, שחתה גם 6 עבירות. זיו ארז יכול להיות מרוצה ממנה, אולי משאר השחקניות אפשר לצפות ליותר. כן, תראה, יהיה מעניין לראות כמה יכולה לסחוב לבד קבוצה באמת בסדרה של הטוב מחמש, זה לא פשוט, זה שני משחקים בשבוע. מסקרן אותי לדעת אם היא פצועה או שזה... ועוד גביע המדינה, גם צריך גם את זה לומר, שלרמלה יהיה את המנוחה שם. טיים, בוא נעבור על הקלעיות הבולטות. ג'ני סימס עם 24 נקודות, ציפל עם 15, בלוק עם 13, כהן 10 וקרש עם 6, דנג'ר פילד עם 17 נקודות, קאנון עם 16, דאגלס 13, הרסלר עם 11 ואליסה ברון עם 10 נקודות.